אנחנו פה לכבוד שבת קודש, אתמול חי אלול, יום ההולדת של מורינו הבעל שם טוב ושל אדמו"ר הזקן בעל התניא והשולחן ערוך. ואנחנו לפני שנה חדשה, שנה טובה ומתוקה שתבוא עלינו ועל כל ישראל. גם מכוח הצדיקים, הבעל שם טוב והאדמו"ר הזקן וכל הצדיקים, וגם בגלל הזמן הזה המסוגל צריכים להתעורר. אז ברוך השם יש פה התעוררות, יש ברוב שירה וזמרה שהרבי אומר שזו הדרך להביא את המשיח, בהרבה שירה והרבה שמחה. ככה צריך להפוך את העולם, הרבה שירה מאוד, גם שירה עמוקה, געגועים, וגם שמחה שפורצת את כל הגדרים. נוהגים לכנות את שני הצדיקים הגדולים שנולדו באותו יום חי אלול, שהבעל שם טוב בעצמו הסביר מה זה חי אלול, החיות והשמחה בעבודת אלול, ואלול עושים תשובה, מבקשים סליחה מהשם. אבל צריך לעשות את זה עם המון חיות, עם חיות השמחה, לא במרירות. ככה הבעל שם טוב הסביר, זו המשמעות של ירידת נשמתי לעולם הזה ביום הזה, חי אלול. ואחריו הנכד הרוחני שלו, אדמו"ר הזקן. את הבן הרוחני זה הרב המגיד, ואחר כך אדמו"ר הזקן הוא התלמיד המובהק שלו, אז הוא הנכד הרוחני של הבעל שם טוב. שמכנים אותם שני המאורות הגדולים. יש שמש ויש הריח, חמה ולבנה. הסימן שהבעל שם טוב הוא נמשל לחמה, לשמש, והאדמו"ר הזקן לירח. עכשיו היחס בין שמש וירח זה גם יחס בין חתן וכלה, בין איש ואישה. אז יש פה זיווג, לא רק שיש פה סבא ונכד, יש פה גם כן שמש וירח, משפיע ומקבל. והתפקיד של המקבל הוא לקחת את האור הגדול של השמש ולעשות אותו נגיש לכל אחד ואחד, שיוכל להפנים את זה, לעבוד את השם עם זה ביחד. ממילא יש גם פה תיקון של מה שהיה במעשה בראשית, שהירח כתרגה, שאי אפשר לשני מלאכים להשתמש בכתר אחד, ואז השם אמר לירח, לכי מעטי את עצמך. זה נקרא מיעוט הירח, שזה עוד לפני החטא של אדם הראשון. אז גם זה צריך לעשות תשובה ולתקן. ובסוף כתוב אשת חיל עטר את בעלה, שמתוך זה שהירח ירדה והתמעטה, אבל היא עולה את כל ההיסטוריה, כל סדר הדורות, בעץ חיים, הספר היסוד של הקבלה, יש שער שנקרא שער מיעוט הירח, ושם הוא מסביר את כל סדר תודות עולם, כל ההיסטוריה. זה הכל הירח, שהירח יורדת, האישה, הדמות של האישה יורדת ועולה, עד שבביאת משיח יהיו שווים בקומתם, ואחר כך, עוד יותר מאוחר, האישה, כלומר הדמות של הירח, תעלה יותר גבוה מהשמש, מקבל יותר מהמשפיע. שעל זה נאמר אשת חיל עטרת בעלה, שהיא העטרה הכתר של בעלה. בהפטרה שקראנו אתמול בשבת חי אלול, שהוא אחד משבע ההפטרות של נחמה, הוא מתחיל קומי אורי כיווה אורך וכבוד השם עלייך זרח. את כל הנבואה הזאת היא מדברת בלשון נוכח לקיבה, לאישה.
המפרשים מסבירים שהנקבה כאן האישה היא כנסת ישראל או ירושלים עיר הקודש. בהמשך ההפטרה כתוב לא יהיה לך עוד השמש לאור יומם ולנוגע הירח לא יאיר לך והיה לך השם לאור עולם ואלוקייך לתפארתך. את המילה לך כתוב שלוש פעמים, שלוש פעמים זה חזקה. יש כל הנבואה הזאת, הנחמה הזאת, זה לך. והתכלית הוא שלעתיד לבוא לא צריך לא שמש ולא ירח, רק השם הוא האור שלנו. והאלוקים, אלוקייך, הוא התפארת שלנו. אז באמת כתוב, מוסבר בחסידות, שיש בזה כמה שלבים של עלייה, מהמצב הנתון העכשווי של מיעוט הירח. אז צריך לחזור לאיך שהיה בששת ימי בראשית, שאז היו שני המאורות הגדולים, ככה שהם ברא אותם בתחילה, לפני הטענה של הירח. אז צריך קודם כל לחזור למצב הזה שיש שני מאורות גדולים, והסמל שלנו זה שני הצדיקים האלה הגדולים, הבעל שם טוב ואדמו"ר הזקן, שני המאורות הגדולים. אבל אחר כך יש פסוק ידוע קודם בנבואת ישעיהו הנביא, בספר ישעיהו, שכתוב והיה אור הלבנה כאור החמה, ואור החמה יש שבעתיים כאור שבעת הימים. כלומר שיהיה מצב שהרבה יותר משני המאורות הגדולים כמו שהם היו בימי בראשית, הכל יגדל עד שבע בחזקת שלוש, שבעתיים כאור שבעת הימים, ככה מסבירים את זה, כצאת השמש בגבורתו פי 343, שבע כפול שבע כפול שבע. אז אם כן, העלייה הזאת זה יותר משני המאורות הגדולים. ושוב, העלייה הזאת זה גם כן, זה בתוך הצדיקים האלה, הצדיקי עולם, שהם מראים לנו את הדרך, דרך התשובה בשמחה, וכאשר עם ישראל עושים תשובה, מיד הם נגלים. הדרך לגאולה האמיתית והשלימה על ידי משיח צדקנו. אחר כך כתוב, יש עוד עלייה, שזה הפסוק שאמרנו קודם מההפטרה של אתמול. לא יהיה לך עוד השמש לאור יומם ולנוגע הירח לא יאיר לך, והיה לך השם לאור עולם ואלוקייך לתפארתך. שעל זה כתוב קומי בהתחלת ההפטרה, זה הקודם שייך אחד, קומי אורי כי בא אורך והיה השם לך לאור עולם ואלוקייך לתפארתך וכבוד השם עלייך זרח. בתוך המילה זרח יש ירח, זה ירח. אם כן, החלק הראשון של הפסוק קומי אורש, והכל זה מופנה ללשון נקבה, קומי אורי קיבה אורך וכבוד השם. קומי אורי קיבה אורך זה מה שלא יהיה עוד השמש לאור יומם, רק במקום השמש, השמש יתעלה לתוך המקור האמיתי העצמי של השמש, שזה השם לאור עולם. קומי אורי קיבה אורך וכבוד השם עלייך זרח. אז ככה אנחנו פתחנו, שיש בעצם ארבע מדרגות מהמצב הנתון היום, שזה מצב גלותי עדיין, של מיעוט ירח. צריך להגיע, לחזור, בזכות שני הצדיקים האלה, קודם כל למצב של שני המאורות הגדולים, אחר כך עוד יותר, שבעתיים כאור שבעת הימים, ואחר כך עוד יותר, והיה השם לך לאור עולם, ואלוקייך לתפארתך. זה מה שאנחנו מתפללים, זה ההפטרה שקראנו בשבת זאת. הסיום של ההפטרה זה בעיטה חישנה, שזה
כידוע, הביטוי המובהק של ביאת משיח, של הגאולה. עכשיו, אחרי זה, ההקדמה הזאת, נדבר קצת על השנה הבאה עלינו לטובה. והרמזים שיש בזה, והמוסר השכל שאפשר לקחת מזה. השנה הבאה זה תשע"ה. הדבר הראשון שמתבקש זה פשוט לקרוא את התאריך הזה, השנה הזאת, הסימן שלו, כמילה, מילה פשוטה. מה זה תשע"ה? תשע"ה, תשע, זו מילה פשוטה בלשון הקודש. לפני חמש שנים היה תשע. עכשיו כבר אנחנו מגיעים לשנת תשע. בפסח, בליל הסדר, ברוב קהילות ומשפחות עם ישראל, בסוף אומרים את הפיוט הידוע, אחד מי יודע. ושם, שמגיעים למספר תשע, אז שואלים תשע מי יודע. והתשובה היא תשע אני יודע. ומה זה תשע? תשע ירחי לידה. זה שוב, זה חוזר לירח. אמרנו שהירח כאן זה אדמור הזקן. אבל יש תשע ירחי לידה של האישה. זאת אומרת, הדבר הראשון, הכי פשוט, שאנחנו חושבים על השנה הבאה, סימן של השנה הבאה, שתהיה שנת לידה, לידה חדשה. עכשיו, כל אישה נשואה, בעזרת השם, שהיא תלד עוד ילד בשנה הזאת. זה האיחול, הברכה הראשונה, שיתקיים בשנת תשע, שיתקיים תשע ירחי לידה, ועוד ילד הוא דמות אלוקים, צלם הוא דמות אלוקים, שבשביל זה השם ברא את העולם. ומי שממלא את התפקיד הזה, זו האישה. עכשיו, מי שעדיין לא נשואה והגיע לפרקה, אז מברכים את כולן שכן יהיו נשואות, ועדיין אפשר להספיק את התשעה ירחי לידה עוד בשנה הזאת הקרובה. עכשיו, מי שעדיין לא הגיע לפרקה, אז גם ברוחניות יש תשעה ירחי לידה, שמשהו חדש מתבשל. זאת אומרת, התכונה של האישה, שדברים מתבשלים, נקלטים יותר טוב עצה מאשר הגבר. זה לוקח זמן, אבל אחרי שזה נקלט וזה מתבשל איזה רעיון חדש, איזה דרך חדשה בחיים, אז בסוף זה נולד לתוך המציאות, זה מתממש. אז כל אחד ואחד יש לו את התשע מי יודע, תשע אני יודע, תשע ירחי לידה של שנת תשע. אז זה הדבר הראשון הפשוט של השנה הזאת. עכשיו נאמר גימטריה יפה של תשע. וגם בחרנו גימטריה שמיד יבינו שזה קשור לאישה, לתפקיד של האישה, להביא את הגאולה עם הרבה הרבה אמונה וביטחון בשם. וגם לתת, כמו שיש ביטוי, איזו היא אישה כשירה העושה רצון בעלה. והפירוש בחסידות שהיא עושה את הרצון, היא מעצבת את הרצון הנכון של בעלה, במיוחד היא נוסחת בבעלה הרבה הרבה אמונה וביטחון שהכל יהיה בסדר. שאם יש דאגות, אז כתוב האישה הטובה היא החבר הטוב, יש מאמר. ומדברים עם האישה, והתפקיד של האישה בתור עזר זה לתת לבעל הרבה הרבה אמונה וביטחון שהכל יהיה בסדר. זו ההקדמה לרמז שעכשיו נאמר, אולי הביטוי הכי יפה שהוא שווה תשע"ה, והוא צנצנת המן. השנה הזאת הבאה עלינו לטובה היא בגימטריה צנצנת המן. מה זה צנצנת המן? ואיפה הוא היה מונח? הוא עדיין מונח
אחרי קריאת ים סוף, שהוא הסיום, השיא של יציאת מצרים, כל הניסים והנפלאות של יציאת מצרים, ושירת הים, אחרי שמרים גם כן יצאה עם האנשים ושרו ביחד, כמו שעכשיו שרו וימשיכו עוד לשיר. אז כנראה בזכות השירה הזאת, במיוחד השירה של מרים עם המחול והטופים ואנשים ביחד, בהמשך הפרשה יש את פרשת המן. יש יהודים טובים, יראים, שנוהגים אפילו לומר את הפרשה הזאת כל יום. בשביל מה? בשביל להתחזק באמונה וביטחון שהשם נותן לנו את הפרנסה, את כל מה שצריך, בני, חיים, מזוני, כל מה שצריך, דבר יום ביומו, ואין מה לדאוג, ואין מה לחשוש שיש חוסר, אין מחסור ליראיו. מי שיראה את השם, אין לו שום מחסור בעולם. זה המן. המן ירד כל בוקר במשך כל 40 שנות ההליכה שלנו במדבר. עכשיו בסוף פרשת המן השם מצווה את משה שיאמר לאהרון שיקח צנצנת, וזו הפעם היחידה בכל התנ"ך שכתובה המילה צנצנת. בכל התנ"ך יש רק צנצנת אחת. הצנצנת הזאת, זה שיש רק צנצנת אחת, זה גם כן מודגש מפורש בתוך הפסוק בעצמו. כאשר הפסוק אומר, כך צנצנת אחת. אז יש צנצנת אחת בלבד. תכף צריך להסביר מה זה אומר לנו המילה צנצנת. כך צנצנת אחת ותן שם מלוא העומר מן, והנח אותו לפני השם למשמרת לדורותיכם. עכשיו הפסוק הזה שמתחיל ויאמר משה אל אהרון, ואחר כל מה שאמרנו כך צנצנת אחת, הוא פסוק שהוא שייך בצורה מאוד מאוד יפהפייה לתאריך האלול, שלכבוד התאריך הזה אנחנו יושבים פה הערב. יש כמה פסוקים בכל התורה כולה שיש לפסוק חי מילים ואלול אותיות. שאם סופרים את הפסוק, כמה מילים יש, כמה אותיות יש. אז יש רק כמה כאלה. יש פסוק אחד מאוד מאוד חשוב, שיש פה גם כן סימן של החודש של אלול, שכתוב במפרשים בשולחן ערוך, שהוא נמצא בפרשת שבוע, עכשיו אנחנו בפרשת ניצבים. כתוב, ומל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך, לאהבת השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך למען חייך. גם הפסוק הזה שיש שם ראשי תיבות אלול, יש כמה פסוקים חשובים שכתוב גם במפרשים של השולחן ערוך, שהראשי תיבות שלהם אלול, שצריך לכוון באלול. הכי מפורסם כמובן זה אני לדודי ודודי לי. אבל אולי השני לא, זה הפסוק הזה, ומל השם אלוקיך את לבבך ואת לבב זרעך. ראשי תיבות אלול, הפסוק הזה גם כן יש לו בדיוק עם סופרים חי מילים ואלול, אלול זה 67, 18 מילים, 18 מילים ו-67 אותיות. זה פסוק מובהק של חי אלול. גם יש עוד סימן בפסוק הזה, הוא מסיים למען חייך. שהמילה האחרונה חייך, זה לומד שיש פה, תספור כמה מילים יש פה, יש בדיוק חי מילים. בכל אופן, אין עוד הרבה פסוקים כאלה, של פסוקי חי אלול, אבל אחד מהם הוא הפסוק שבו הסימן של השנה הבאה עלינו לטובת צנצנת המן, שהוא הפסוק הזה של הצנצנת. ויאמר משה לאהרון, קח צנצנת אחת ותן שם מלוא העומר מן, והנח אותו לפני השם למשמרת לדורותיכם. יש שם בדיוק חי מידים ואלולותיות. עכשיו זה מקשר את השנה הבאה גם לתאריך של לידת שני המאורות הגדולים, ועד
ללידת הגילוי של והיה השם, והיה לך השם לאור עולם ואלוקייך לתפארתך. עכשיו, מה זה צנצנת? מה זה המילה הזאת צנצנת? שאם זה כתוב רק פעם אחת בכל התנ"ך, אז צריך מאוד להתבונן מה זה אומר צנצנת. קודם כל, איפה זה היה מונח? זה מונח ליד ארון הקודש, ארון הברית, בקודש הקודשים, בית המקדש. ורק פעם אחת בהיסטוריה כתוב בתנ"ך שהיו צריכים להוציא את זה להראות, איך נסביר את הסיפור, היה צריך להוציא את הצנצנת, להראות את זה לכל עם ישראל. שכנראה שגם השנה הזאת זה שנה שמוציאים את הצנצנת מקודש הקודשים בשביל להראות את הצנצנת המן לכולם. אבל זה ככה, זה מונח כל הזמן בקודש הקודשים. שקודש הקודשים זה כמו חדר ייחוד, באתי לגני לגדוני, חדר ייחוד של הקטן העליון, הקדוש ברוך הוא, ואנחנו כנסת ישראל. במדרשים של חז"ל יש שני סוגי מדרשים. יש מדרש אגדה, בדרך כלל שאומרים את המילה מדרש חושבים על אגדה, אבל יש גם כן מדרש הלכה, שזה פירוש על החומש, ועל ספר שמות, שיש שם פרשת המן בפרשת בשלח, שהוא אחרי שירת הים, אחרי שירת מרים, אמרנו הרגע, זה לפני פרשת יתרו, לפני מתן תורה. חז"ל אומרים שלא ניתנה תורה אלא לאוכלי המן בלבד. כלומר שזה בין שירת הים לבין מתן תורה. זה הסמיכות, דורשים את הסמיכות. עכשיו המדרש הלכה על החומש הזה, שמות, קוראים לו מחילתא, ושם בתוך המחילתא, שזה המקור היחיד שחז"ל מתייחסים למילה הזאת צנצנת. מה זה אומר צנצנת? אז כתוב שם דבר שיש בזה כמה גרסאות, כל גרסה זה פירוש אחר מה זה צנצנת. יש גרסה אחת שצנצנת, הוא דורש את זה, חז"ל דורשים את זה, שהוא מציץ מחברו. והמפרשים מסבירים שמציץ הכוונה מוצץ, ולפי זה צנצנת זה דווקא כלי חרס, כלי מאוד מאוד פשוט, החומר הכי פשוט, הכלי הכי פשוט שיש, חרס, והוא בולע. אנחנו יודעים שאם משהו מתפשר בתוך כלי חרס, אי אפשר להוציא את בילועו לעולם. הוא בולע, אין שום דרך להכשיר כלי חרס, בגלל שהוא לגמרי מתעצם, הוא בולע ומתעצם ממה שניתן בתוכו. אז זה פירוש אחד, שצנצנת זה כלי חרס, והוא נקרא צנצנת על שם כך שהוא מציץ, כלומר שהוא מוצץ מה שנמצא בתוכו. יש פירוש אחר שגם כן משנים את הגרסה בתוך המחילתא, שכלי חרס, שהצנצנת זה לא חרס. יש מי שאומר שאולי זה סוג מסוים של חרס, זה דווקא זכוכית, כמו היום למשל. היום שאומרים צנצנת, חושבים על כלי של זכוכית, אז יש באמת פירוש אחד שזה זכוכית, ולפי זה הגרסה מציץ מתוכו, שהוא מאיר מתוכו, כמו אספקלריה מאירה, שהוא שקוף. ולכן גם כן זה מאוד מאוד כאילו שפעם היו צריכים בזמן ירמיהו הנביא להוציא את הצנצנת, להראות את זה לעם ישראל, במה אבותיכם התפרנסו, כדי שוב לחזק את האמונה וביטחון של עם ישראל בהשם, שהכל מהשם, הכל בהשגחה, והשם ייתן את כל מה שצריך, ולא צריך לדאוג. ואפשר לעסוק בשקט, במסירה ונתינה בעבודת השם, בתורה ומצוות. ואולי בדור שלנו, בציבור גדול, גדול של נשים, לעסוק בלהפוך את העולם לטובה. בגלל שהכל
הכל ניתן מידו הרחבה, ויש גרסה הקדושה. אנחנו אומרים בברכת המזון הקדושה, מצאו בתוך הסידור של הבעל שם טוב, שאתמול זה היום הולדת שלו, שבמקום ידו הקדושה היה כתוב ידו הקדושה, ג' במקום קוף. אז הכל ניתן לנו דבר יום ביומו מידו הרחבה והקדושה, גם הקדושה וגם הקדושה של הקדוש ברוך הוא. שוב, יש פירוש שהצנצנת הוא זכוכית והוא מציץ, כלומר שהוא מאיר, ואפשר לראות היות שהוא שקוף, אפשר לראות בדיוק מה שנמצא בתוך. יש פירוש שלישי שבמקום המילה מציץ קוראים את זה מצין, מחליפים את הצדיק הסופית בנון סופית, וזה מאוד מתקבל על הדעת, בגלל שכתוב צנצנת, אם הפירוש זה מציץ, איפה הנון, מה קרה לנון של צנצנת? הוא רק דורש את הצדיק צדיק של הצנצנת. אבל יש פירוש שאומר שצריך לקרוא את זה מצין, ומה זה מצין? מצנן. שיש איזה כוח ניסי בצנצנת שהוא כמו מקפיא. הרי צריך לשמור את המן הזה לדורי דורות, לנצח, למשמרת לדורותיכם. בשביל לשמר משהו צריך לצנן אותו. אז אומרים שצנצנת זה כלי מיוחד, זה כלי שהוא משהו ניסי לגמרי, שהוא מסוגל לצנן את המן, כך המן היה נמאס כל בוקר, הוא היה נעלם. הרי בכלל המן זה לא בדיוק מציאות גשמית, זה משהו באמצע בין מציאות רוחנית לבין מציאות גשמית. והוא מיד נעלם, צריך משהו שיקח אותו וישמר אותו לעולם. אז צריך להיות איזה כוח של צינון. עכשיו, קודם דיברנו על תשעה ירחי לידה. עכשיו אנחנו עברנו מתשעה ירחי לידה לצנצנת המן. צנצנת המן זה גם כן כנראה וודאי היות שזה סוג של כלי. וכתוב בחזר שיש תשעה מיני כלים בכלל, זה קשור למספר תשעה. את חומרים שמהם עושים כלים. אחד מהם זה חרס ואחד מהם זה זכוכית. שני הפירושים כאן מה זה הצנצנת. בכל אופן, כל כלי זה גם כן דימוי וסמל נשי. עד כדי כך שכלי צנצנת המן זה גם כן איזה מין סמל של הריון. הכלי משמר את הדבר שבתוכו. יש מי שאומר שצנצנת המן היה עוד נס בצנצנת המן, שמועט מחזיק את המרובה, שהיה כלי מאוד קטן, אבל היה שם באופן ניסי הרבה הרבה מן נכנס מטעם, לא עומר, היה הרבה יותר, ובעצם בכוח שלו היה לו כוח אינסופי במלוא עומר מן שהכניס לתוך הצנצנת. אז סימן שהצנצנת, הכלי, היה גם כן ניסי שהוא יכול להחזיק את המרובה, את האינסוף, וגם לשמר אותו לאינסוף, לאינסוף של זמן, לדורותיכם. יש שלושה פסוקים של צנצנת המן, בכל פסוק כתוב המילה למשמרת. אז אומרים שהמשמרת הראשונה זה לאותו דור, אחר כך המשמרת השנייה זה בשביל הדור של ירמיהו הנביא, שעכשיו נסביר את הסיפור שלו. והמשמרת השלישית זה לדורו של מלך המשיח. מה שיש משמרת של הצנצנת המן, שהצנצנת המן הוא מחכה לדורו, לשנה שבו יתגלה מלך המשיח ביחד עם צנצנת המן. אז יש לכבוד ולהתפלל שזו השנה הזאת הבאה עלינו טובה, שהוא שווה צנצנת המן. וצנצנת המן עם כל האספקלריה המהירה, וזה הפירוש השני שהמן מציץ מתוכו, שהוא כמו נבואת משה רבינו. השלושת הפסוקים של צנצנת המן זה מתחיל מכך שכתוב היום המשה זה הדבר אשר ציווה השם, שמהמילה, מהביטוי הזה זה הדבר אשר ציווה השם, לומדים שמשה רבינו נתנבא באספקלריה מהירה יותר מכל הנביאים.
הכוח הזה של זה הדבר אשר טבע השם, זה בתוך המן, וזה משומר בתוך צנצנת המן. עכשיו נספר את הסיפור של ירמיהו הנביא, משהו קצר, אבל הפסוק שלו הוא פסוק מאוד מאוד חשוב לנו, שבזה גם נסיים את דברינו. כתוב שבדורו של ירמיהו, שזה הדור של, של החורבן, עם ישראל נחלשו מאוד מאוד בשמירת התורה והמצוות, וכאשר הנביא פונה להם, למה אתם לא עוסקים בתורה ובמצוות, אז העם ענו לו שאיך נעזוב את הפרנסה שלנו ונעסוק בדברים מוכנים. אז מעין הלחם. מה עשה ירמיהו הנביא? זה היה עדיין לפני החורבן. הוא נכנס לתוך בית המקדש, נכנס לפני ולפנים, אותו מקום שהכהן גדול רק נכנס אחת בשנה ביום כיפור, והוציא את צנצנת המן מקודש הקודשים, והוא הוציא את זה החוצה, הראה צנצנת המן לכולם, לכולם ישראל, ואומר, בזה התפרנסו אבותיכם. ומי שמאמין בשם, ומי שהולך בדרך השם, מי שמתחזק באמונה וביטחון בשם, שהשם נותן דבר יום ביומו, אז הוא מתפרנס מלמעלה. ברכת השם היא תעשיר, ולא יוסיף עצב אימה. יש מישהו מתעשר, אבל עם הרבה עצב, הרבה עצבים. אבל אם העושר בא מלמעלה מהשם, ברכת השם היא תעשיר ולא יוסיף עצב אימה. זה הכל, זה רק בשמחה. ותיקר הברכה שהאדם מקבל שפע עם שמחה. מתי הוא מקבל שפע עם שמחה? בלי עצב, שהוא חזק באמונה וביטחון. מה זה מן בכלל? כתוב מן הוא, אותיות אמונה. המן זה כאילו ההתגשמות של האמונה שלנו. שזה אחרי שירת הים, וזה תנאי לקבל את התורה. עכשיו ירמיהו מוציא לעם את צנצנת המן, הוא אומר, בזה התפרנסו אבותיכם. וככה אתם, אם תלכו בדרך השם, לא צריך לעזוב את התורה בשביל להתפרנס, או בשביל להתקיים בעולם הזה, להצליח בעולם הזה. עכשיו, איך יודעים את הסיפור הזה? הסיפור הזה, מה שסיפרנו עכשיו, זה לא ממש כתוב מפורש כל הסיפור הזה. אבל יש פסוק בסוף פרק ב' של ירמיהו, שמהפסוק הזה חזר למדו את כל הסיפור הזה שסיפרנו עכשיו. ומה הפסוק? הפסוק הוא ככה, הדור, זה מתחיל הדור, שהנביא פונה לדור, לכל הדור, הדור, אתם ראו דבר השם. הוא אומר להם, ראו דבר השם. בכל התנ"ך כתוב רק שמעו דבר השם. ושומעים את דבר השם. פעם אחת הנביא אומר לעם ישראל, הדור, אתם ראו דבר השם. מה זה? אז חזר מבינים, כי זה גם ודאי מסורת, כל הסיפור הזה זה מסורת של חזר. אבל המסורת שזה כתוב כאן, זה רמוז בפסוק הזה, שראו דבר השם, שהוא הראה להם משהו. מה הוא הראה להם? הוא הראה להם את צנצנת המן. הוציא להם מקודש הקודשים את צנצנת המן, ואומר, הדור, אתם ראו, בזה התפרנסו אבותיכם. כלומר שהצנצנת המן הוא נקרא דבר השם. בדרך כלל יש שלושה פירושים בחזר מה זה דבר השם. כל פעם שכתוב בתנך דבר השם, לפעמים דבר השם זו הלכה, לפעמים דבר השם זו נבואה, ולפעמים דבר השם זה הקץ, קץ הגאולה, משיח. אז כנראה שהיות שצנצנת המן הוא בבחינת מועט מחזיק את המרובה, כל המשמעות
השירה המלאה, המלוא עומר, מן, של הלכה ונבואה, את הנבואה צריכה לחזור אלינו לפני ביאת משיח, כתוב. הלכה צריך ללכת בדרך ההלכה, זה הדרך חיים שלנו. אז יש הלכה ויש נבואה ויש קץ, והכל זה נכלל בתוך דבר השם, ודבר השם הוא כינוי כאן של צנצנת המן, ראו דבר השם. עכשיו מה המשך הפסוק? מתחיל הדור, אתם ראו דבר השם. המדבר הייתי לישראל עם ארץ מאפיליה. מדוע אמרו עמי רדנו, לא נוסיף בו אליך? הוא אומר להם ככה, הקדוש ברוך הוא פונה לעם ואומר להם, אני הייתי לכם, לעם ישראל, מדבר שומם, בלי להשפיע לכם כל טוב באותם 40 שנים של המדבר. המדבר הייתי לישראל עם ארץ מאפיליה, זה גם מילה מיוחדת שכתובה רק פעם אחת בתנ"ך, בלשון אופל, אופל חזק, מאפיליה כתוב. מדוע אמרו עמי רדנו, לא נבוא אליך? מה זה הסיום כאן של הפסוק? מה זה רדנו? הוא פונה לעם ואומר, למה עמי אמרו רדנו? אז רש"י בפירוש שלו על התנ"ך, הוא אומר שני פירושים. הוא אומר שאו שרדנו זה לשון רדיעת הפת, שזה להפריד, להוציא את הפת מהתנור, ולפי זה רדנו זה לשון הפרדה, נפרדנו, שנפרדנו ממך. מדוע אמרתי רדנו שנפרדנו ממך השם, ולא נוסיף עוד לבוא אליך, חס ושלום. פירוש שני של רש"י, שרש"י אומר שרדנו זה לשון ירידה, שירדנו להיות קשור אליך. שני פירושים מאוד מאוד לא טובים, שלידיים. אבל הכי מעניין, בשביל זה אנחנו רצינו להדגיש את הפסוק הזה וגם לסיים עם זה, שיש פירוש של הרד"ק. פירוש שלישי, פירוש אחר, שרד"ק אומר שהמילה הזאת רדנו זה כמו שכתוב בתחילת התורה, שזה חוזר לתשעה ירחי לידה, שהשם ברא את אדם וחווה, אז הוא בירך אותם בפור ומילאו את הארץ וכבשוה, ורדו. מה זה ורדו? ריש דלת, למשול. כמו המלך שלמה שרודה בכל עבר הנהר, ויש הרבה פסוקים, כמה וכמה פסוקים של רד מלשון ממשלה. אז איך מסביר הרד"ק, מה זה שהעם טוען לירמיהו הנביא בחזרה, שהוא מוכיח אותם, למה לא סומכים לו, למה לא מאמינים בוטחים בשם? למה אתם אומרים רדנו? מה זה רדנו? זה אומר משהו מאוד מאוד חזק. מה שרדנו, יש לנו ממשלה. יש לנו מלאכים, יש לנו שרים בממשלה, לא צריך אותך יותר השם. בגלל שיש לנו ממשלה. זה פירוש הרד"ק, משהו מפעיל את הרעיון קצת. כלומר שהבעיה של העם, ומה שציין את האמן בא לשלול, זה הטענה כאילו שהעם מחליף את הקודש ברוך הוא בדמיון שהכל משהו מסודר, הוא בסדר, יש לי ממשלה, רדנו. יש לי מלך, יש לי ראש ממשלה, יש לי שרים, הכל בסדר, לא נבוא עוד אליך. זה מה שאומר חס ושלום. אם כן, שוב, מה המוסר להזכיר לפי זה?
שהצנצנת המן זה בא להוציא מהשטות הזאת של הרדנו, לפי הפירוש הזה השלישי של הרד"ק. עכשיו הדבר הזה הוא במיוחד תפקיד של האישה בישראל, בגלל שהאישה היא עמוד האמונה והביטחון, היא המן, מלשון אמונה, הדבר יום ביומו, הכל יהיה בסדר, רק צריך להתחזק באמונה בשם. צריך לעשות את המהפכה כאן בארץ בדרכי נועם, עם המון המון ביטחון, להוציא משהו מקודש הקודשים, שזה חיזוק האמונה. את כתוב שההבדל באותו פסוק שאמרנו הרגע ממעשה בראשית, שכתוב פרו ורבו ומילאו את הארץ וכבשוה ורדו, אז אולי זוכרים כולנו שכבשוה, חזר דורשים שדרכו של איש לכבוש ואין דרכה של אישה לכבוש. אומר על זה הרב, יש שיחה שזה גם שיחה של חי אלו שהוא אמר, שמה שאין דרכה של אישה לכבוש זה בצורה אגרסיבית, בכוח, אבל לכבוש בדרכי נועם, עם אור, זה דווקא דרכה של אישה, לשנות את המציאות. יש ביטוי של הנין של אבא שם טוב רבי נחמן, שהמשיח יבוא לא יצטרך לראות אפילו יריעה אחת, הכל עם אור, עם נועם. הסימן שאותו משיח שמדבר עליו רבי נחמן הוא משיח מאוד מאוד נשי, אז שוב דרכו של איש, עם כוח של איש לכבוש, ואין דרכה של אישה ככה לכבוש, יש לה את הדרך שלה לכבוש, שזה עם אור, עם דיבור. הרי דיברנו על מספר תשעה, מה קשור לאישה תשעה, חוץ מתשעה ירחי לידה, תשעה קבין של דיבור שניתנו לאישה. מה זה דיבור? זה הנהגה, יש לאישה חוש מיוחד בהנהגה. מה סימן? עוד סימן מאוד יפה של שנת תשע"ה, תהי שנת עקרת הבית. עקרת הבית היום, הכוונה כמו שמשתמשים בביטוי הזה היום, שעקרת הבית היא העיקר של הבית, והיא בנועם שלה, היא מנהיגה את הבית. וגם פה כל ארצנו הקדושה זה הכל הבית, הבית שלנו. צריך עקר את הבית בשביל להנהיג את זה נכון. אז יש מאמר שהוא קשור לחודש שלו, שיש שלושה יחסים של יהודי כלפי שמיה מול השם, שקוראים לזה אבינו, מלכנו, דודנו. יש להתייחס השם כמו אבא, אני הבן והשם הוא האבא. יש להתייחס השם כמו מלך, שאני העבד והשם הוא המלך. זה אבינו מלכנו, כמו שאומרים בעשרת ימי תשובה, אבינו מלכנו. אבל יש היחס של קודש הקודשים. אמרנו שצנצנת המן הוא נתון, הוא מונח בקודש הקודשים. דרך אגב, התרגום בכל מקום, מקום בתנא, בתורה, בתנא שכתוב להניח משהו, התרגום הוא להצניע, הצנע, הנח אותו לפני השם, הצנע אותו לפני השם, גם תכונה נשית מובהקת, צניעות. גם הנחה זה לשון מנוחה, כמו שבת, שזה גם בחינת אישה. בכל אופן, יש יחס שלישי שהוא קודש קודשים, שזה יחס של אישה לאישה. אמרנו שכל הנבואה הזאת של קומי אורי זה כלפי, את עם כולנו זה כלפי אישה, זה הכל לשון נקבה. קומי אורי עלייך, לך, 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 כל הביטויים. עכשיו, כלומר שהאישה היא מלמדת
את כל עם ישראל איך לעבוד את השם או להתייחס לשם, לפנות לשם כאישה, לבעלה, כראיה, לדוד שלה. יש יהודים פשוטים, או נקרא להם הבינוני של התניא, שעיקר העבודה שלהם זה עבד למלך. יש צדיקים שהצדיק הוא עובד את השם כבן לאבא. אבל כתוב שחוץ מצדיקים יש מנהיגים, יש הבדל בין צדיק סתם, ביידיש אגוט ריד, צדיק, לבין מנהיג של עם ישראל. עכשיו, מנהיג, היחס שלו לשם זה לא עבד, זה גם לא בן. צדיק זה בן, ויהודי טוב, פשוט, או בינוני אפילו, זה עבד. אבל המנהיג, בהדור שלנו, כולם צריכים, גם כל אישה כאן צריכה להיות מנהיגה, שזה תהי שנת עקרת הבית. מנהיג הוא דווקא ביחס השם כראיה לדוד. למה? בגלל שהוא צריך להיות עקרת הבית, הוא צריך לומר לה, בן לא אומר דווקא לאבא מה לעשות. ודאי שעבד לא אומר לאבא מה לעשות. אבל מי שאומרת מה לעשות זה אישה. ולכן מישהו מנהיג, דווקא המנהיג הוא צריך להיות מול השם כראיה, כמובן אוהבת, נאמנה, מסורה, מסירות נפש לגמרי, אבל עקרת הבית, העיקר של הבית, שהיא מעמידה, היא מנהיגת הבית. ואיך היא מנהיגת הבית? עם מלוא העומר מן, עם המון המון אין סוף אמונה וביטחון בתוך צנצנת, שזה שקוף בדרך כלל שקיפות, זה בקודש הקודשים, אבל לפעמים צריך להוציא החוצה את השקיפות של הנפש. זה הפירוש שזה זכוכית. צריך לזכך את החרס, הכל מתחיל, חרס זה שפלות בנפש. צריך להיות כלי חרס, לב נשבר. אבל שמזכחים את החרס בעצמו, הרבה הרבה הוא בעצמו הופך להיות זכוכית. הכלי הכי פשוט וזור זה חרס, הכלי הכי יקר, כתוב בתורה שיש זכוכית יותר יקרה מזהב. מן הקצה אל הקצה. עכשיו, בזה אנחנו נסיים לברך את כולנו שנזכה לתי שנת עקרת הבית, שכולנו נזכה להיות הראיה של הקדוש ברוך הוא, שנזכה להרות השנה הזאת, כל אחד בעניין שלו, ושהכל שיהיה בשמחה וטוב לבב, כתיבה וחתימה טובה לשנה טובה ומתוקה לכל עם ישראל.